שמתי לב שרק בארבע דקות האחרונות התיישבת על הספסל, זאת אומרת שממש זה, עד כמה קודם כל ההפקה של גילי, ממש די בהתחלה פגע, ובכלל... כל השב שהפסדנו לקבוצה טובה עם כלים בלתי נגמרים, ואני מאוד מעריך את מכבי חיפה, באנו עם כמה מטרות, אחת זה להוריד את הזריקות משאלות של סטול והצלחנו איתן, מצד שני הוא זז הצידה ועשה שמונה אסיסטים ו... אני חושב שהיה בהחלט מצויה, וסך הכל גם שדונטה ג'ונס ותומאס עושים סקור כזה, ותוסיף את השליטה המוחלטת שלהם בריבון, אז הקצב לא היה קצב שלנו, לא הצלחנו לעצור אותם הגנתית, גם בלחץ, גם באזוריות, ותשמע, הקבוצה יותר טובה ניצחה, אני חושב שהיום בסיטואציה שלנו, למרות שבאיזשהו שלב במשחק, כל פעם עשינו קולות של חזרה, אבל לא היה לנו היום את הכלים בשביל לנצח את המשחק הזה, ואני מפרגן למכבי חיפה, הם בהחלט עשו משחק טוב ונכון, והלכו על היתרונות שלהם. המשחק, בוא נגיד, תצוגה הגנתית קודם כל, באמת הייתה חלשה היום בצד שלכם, אבל זה הגיע דווקא על רקע התקופה המוצלחת שלכם, שראיתם קו עלייה מהפתיחה שלכם. קודם כל, קבוצות עם סייז כזה, אז קשה לנו, הקבוצה שמשחקת עם פורדים יותר, והיא חיה יותר ממשחק. הוא פורט בתור סנטר ברבע הרביעי, איזה כמה דקות. בכוח הנסיבות, כן, אבל זו קבוצה שלוחצת ומחליפה, והיום אני, בחצי ראשון לא החטיאו כדור, זאת אומרת, החלפנו, ניסינו הכל. אנשים עמדו וכלו, הם עשו 80% מהשתיים, ונתון מדהים. הם לא החטיאו כדור, גם דיברתי עם המאמן שלהם, עם גרינברג, הוא גם אמר אותו דבר, הם פשוט היו ביום התקפי מטורף. סך הכל זה לא היה קצב שלנו, אמרתי את זה בהתחלה, לא הצלחנו לעצור אותם הגנתית. אנחנו קבוצה שעד היום טיפלה מצוין בפיק אנד רול של כל הקבוצות, הגענו, עצרנו קבוצות על 70-75 נקודות בניצחונות. היום זה לא עבד, לא הסתדרנו עם הדברים שחיפה הביאה. בכל זאת אשקלון בתקופה של עלייה, לאן היא צועדת עדיין? המטרה שלנו להישאר בליגה, קבוצה שהתחילה מאוחר עם תקציב קטן, יש לנו הרבה מגבלות, ראית גם שחקן נפצע, אין לנו את הרוטציה ואת הלוקסוס שיש לחיפה. אני מקווה לשחק כדורסל שמח, לקבל החלטות טובות. אני חושב שגם היום ראו שאנחנו קבוצה... לא היה לנו את הכלים, אבל סך הכל בהרבה דקות במשחק כן שיחקנו טוב התקפית. בחצי הראשון הם פירקו אותנו, בעיקר ברבע הראשון 35 נקודות. אתה לא יכול לנצח בחיפה. גם דיברנו על זה שחיפה, כל המשחקים שלה פותחת טוב, אחרי זה רצים, אחרי ניסינו למנוע את זה, אבל לא הצלחנו לצערי הרב. ולגבי השאלה שלך לגבי גילי, תשמע, אני צריך לראות את העבירות בשביל מה היה בדיוק, אולי אתם... זה משחק אחד, זה אפילו לא משחק הבא גם, זה רק למשחק הזה. כן, אני חושב שהעבירה השנייה הייתה עבירה לא טובה, העבירה הראשונה אני לא בטוח, אבל אני מכבד, אני חושב שאני בטח לא אבוא בטענות לשופטים במשחק כזה, שקבוצה יותר טובה ניצחה. אני חושב שהשיפוט בסדר, אבל לגבי גילי אנחנו צריכים אותו, אין לנו הרבה גבוהים ואין לנו את הלוקסוס הזה שהוא לא משחק כבר מהרבע הראשון, זה היה ברבע הראשון אם אני לא טועה, וצריך לטפל בזה, סך הכל זה לא דברים טובים שקורים לנו כקבוצה ובטח לא לגילי כשחקן. תודה רבה. תודה לכם.